קבוצה מגניבה להשתלב בה. רגע, אולי שם? אנחנו קוטעים את השידורים. אנחנו קוטעים את השידורים במהדורה מיוחדת. רבותיי, אסון! בגדעי ידיעות שהצטברו על שולחננו מתגלה את התמונה, והתמונה קשה. הם שוב כאן, זורעים הרס וחורבן, מחללים ערכים מובזים לעקרונות, משתוללים אצלכם ברחובות. לפני שהשידורים יקטעו, אני מבקש מכל האזרחים לרדת מיד למקלטים, לאטום דלתות וחלונות, ובשום אופן, אני חוזר, בשום פנים ואופן, לא לפתוח את מערכות הסטריאו! שבחת, שיהיה לכם באמת שנה טובה ומוצלחת. תראו שרבו איתי המון טיפול, ויש לכם את איתי וכל הצוות, יעזרו לכם מאוד. תגיד לנו? כן, יופי של קבוצה, צוות נהדר, מתפקדת טוב, ובסוף השנה רוצה לראות תעודות טובות. תודה רבה, בוקר טוב. שאני אוהב אותם, והם ילדים מקסימים, והם יכולים יותר, עוד יותר, להשתדל. ולאחל להם רק הצלחה בלימודים ובחברה.
שאני מקווה שהם יגדלו מהר. אם אפשר, עוד השבוע. שכבת חן, למרות שאנחנו השנה לא ממש עובדות איתכם, ולמרות שאנחנו עדיין מתות עליכם, ושיהיה לכם בהצלחה בקבלת שבת. תפציצו!